שלום לכולם, ברשות הרב אקרמן, שכולם קוראים לו דוקטור משום מה, אבל הרב אליהו אקרמן, פשוט כל הקהל הקדוש, אני קשה לי לומר את המילה זוכה, אבל זוכה לעבוד עם, לא שומעים, אני אדבר בקול, זוכה לעבוד עם דוקטור אקרמן כמה פעמים משך השנה ביום יום על כל מיני אירועים שחלק מפורסמים, חלק פחות מפורסמים. אז זו הזדמנות מבחינתי להגיד לו תודה רבה על כל העזרה בכל הפרשיות, חלקם ציבוריות, חלקם פרטיות, מאוד משמעותיות. הנושא שנתבקשתי לדבר עליו זה על השאלה, בבקשה. שלום, שלום לכם. האם יש יותר או פחות פגיעה בתוך הציבור הדתי מאשר בציבור הכללי? זו שאלה מאוד חשובה. האמת היא שזה קשה באמת לשקול, אבל השאלה היא לא, בעיניי לא מי יותר טוב, אלא להדגיש יותר את הנקודה של נקודות התורפה של הפגיעות יתר שיש בציבור הדתי. אני חושב שבאופן כללי, בציבור הכללי יש יותר פגיעות. ומי שקרא, לא מציע לקרוא, אבל אם מישהו מכם יקרא מאמר שפורסם בעיתון הארץ לפני שבועיים, אני חושב, על כל הביצה שסביב הקהילה הלהט"בית בתל אביב, אז זה מאמר שלהם שמתאר, דווקא הם מתארים מצד עצמם, איזה רמות מטורפות של פגיעה ברמה הכי גרועה שיכולה להיות, במעטה של ליברליות וחופש ופתיחות, ושם מתבצעים המעשים הכי חמורים שיכולים להיות מבחינת פדופיליה, מבחינת ניצול, מבחינת הטרדות, ברמות הכי גבוהות, ואנחנו יודעים שזה קיים לא רק שם, אלא גם במקומות אחרים. אני נתקלתי לא פעם ולא פעמיים בשאלות הלכתיות שנבעו מבנות שהלכו למועדון לילה, ובחסות סם אונס פגעו בהם פגיעות מטורפות, ואתה אומר לה, אתה רוצה לומר לה, גברת, למה הלכת שם בכלל? כאילו, מה עלה בדעתך? את הולכת למועדון שאותה, מה ציפית שיקרה? אז רמות הפגיעות שם הם לא יאומנו, לכן אני בכלל לא רוצה את ההשוואה. אני רוצה לדבר אבל כן על נקודות התורפה שיש בציבור הדתי, שאנחנו צריכים איתם להתמודד, כי יותר מדי פעמים אנחנו נתקלים שם בבעיות. אני אדבר על איזשהו אירוע שהציבור לא מכיר אותו, שאני מטפל בו עכשיו יחד עם דוקטור אקרמן, אני מהכובע שלי, הוא מהכובע שלו, על פגיעה רב-מערכתית בקהילה חרדית, אני חושב, חרדית, חצי חרדית, לא חרדלית, כן? שנובעת מכמה וכמה סיבות שאפשרו את הפגיעה. שוב מדובר בקהילה שמחפשת קדושה ומחפשת יראת שמיים ומחפשת את כל הדברים הטובים, ובחסות כל המעטפת הזאת נוצרה לא פגיעה אחת אלא סדרת פגיעות מתמשכת שזה כמעט נורא, נורא והיום, וזה אחד הדברים אני חושב שאפשרו את הנושא הזה, זה האחריות האישית שמקודם דוקטור אקרמן הזכיר. זאת אומרת, כשבאה הבת ואמרה לאבא שלה, פגעו בי, אז מה הוא אמר לה? לא לבש צנוע. ואז היא הבינה שכבר לא יכולה לדבר עם האבא, וגם עם האמא, אותו דיבור. אז אני האשמה. לא לבש צנוע, זה מילה הנשמעת במחוזותינו. כן? ויש לה ודאי איזושהי שייכות למה שקרה, אבל
ישבתי עם האבא ועם האמא ועם זה, ואמרתי להם, תקשיבו, יש פה פוגע, שאנס, כן? רמת האשמה שלו, 1,000 נגיד, בסדר? אז מה רמת האשמה שלה ביחס לאשמה שלו? וגם להפך, כאילו, הבת מאשימה עכשיו את ההורים. אז מה רמת האשמה שלהם מול האשמה שלו? אסור להתבלבל. גם אם יש פה הורים שאשמים קצת, ובהחלט אשמים, כן? רמת האשמה שלהם מול האשמה של הפוגע, היא ביחס של 1 ל-1,000 או 1 ל-10,000. אולי אפילו יותר. חשוב מאוד להפלות את כל החיצים כלפי הרשע, לא כלפי מי שטעה בטיפול, או אפשר את הטיפול, או... אבל אנחנו צריכים לדעת, כרבנים, כרבניות, כאישי ציבור, הטלת האחריות שאנחנו עושים אותה בנושא הצניעות, מול הנפגעת במקרה הזה, היא הרסנית. הדבר השני שכולנו מכירים אותו, שזה מושג שנקרא חילול השם, שזה דבר נורא והיום. תחת הכסות הזאת של חילול השם, אנחנו נתקלים לא פעם ולא פעמיים בכיסוי של מקרים מאוד חמורים, זה דבר נורא. למה זה נורא? מכיוון שההגדרה ההלכתית לחילול השם היא בדיוק הפוך. אני סיפרתי בכמה הזדמנויות שהסיפור של שיינברג, זה קרה אגב בשבוע הזה, בשבוע של ההזכרה של הרב אליהו. אני ישבתי בבית של הרב, בדיוק למדתי את הסוגיה הזאת של חילול השם, הופיע במסכת מועד קטן. שם היה סיפור בגמרא על רב שהוא מתלבט בשאלה, מה עושים עם תלמיד חכם שסנה שומענה, פירוש, יש עליו שמועות רעות שהוא מתעסק עם נשים. מצד אחד, כולם צריכים אותו. הוא תלמיד חכם כזה שרבה היה צריך אותו. רבה? כן, אם אתם לוקחים את המוראים בגמרא, אז כולנו יודעים שהגמרא נקראת, הגמרא לעצמה קוראת בכמה מקומות, הוויות דאביי ורבה. כי כמעט אין 3 דפים בשס שלא מוזכרים שם אביי ורבה. זה כאילו בית מדרש, זה אביי ורבה. תארו לעצמכם, תלמיד חכם שאביי ורבה צריכים אותו. זה צריך להיות סדר גודל אחר לגמרי, נכון? אבל הוא סנה שומענה, הוא מתעסק עם נשים. אז מה הדיון? הדיון מאוד משמעותי. אני מספר לכם, כי בשבילי זה היה בית ספר. הוא אומר, אם נאפשר לו ללמד ולהשתיק את זה, זה חילול השם. לא אם נפרסם זה חילול השם. אם נשתיק זה חילול השם. המצד שני הוא אומר, אבל אנחנו צריכים אותו. עד שהוא לומד ואומר, מצא הגמרא שאומרת, אם דומה הרב למלאך השם צבאות, יבקשו תורה מפיו, ואם לאו לא יבקשו תורה מפיו. זאת אומרת, אם אדם הוא, גם אם הוא שופע תורה, ויש לו חידושים מפליגים, והכל, כולם צמאים לשתות את תורתו, אם הוא לא נקי, הוא לא יכול ללמד תורה. אם דומה הרב למלאך השם צבאות, יבקשו תורה מפיו, אם לאו לא יבקשו תורה מפיו, אז שם אנחנו מגיעים. אז זה הדבר השני שצריכים לדבר עליו, שזה נושא של חילול השם. יש עוד נקודה שהיא נספחת הנקודה הזאת, זה נקודה של שידוכים. משפחות מפחדות לספר את הסיפור הזה מבחינת שידוכים. יושב פה הרב אגסי, יכול לספר לכם אינסוף סיפורים מהעולם החרדי, אבל חייב לומר שזה יותר קשה בציבור של בעלי תשובה שנספחים לעולם החרדי, שלא מבינים את הרמת ה... זה דבר נורא, דבר נורא שם, הדבר הזה שמחמת חשש אז הם משתיקים. שוב, עושים ממקום טוב, הם רוצים שחלילה, המשפחה, האחרים לא ייפגעו, למה שהמשפחה תיפגע?
אז זה נקודת תורפה שקיימת בציבור הדתי, החרדי, יותר מאשר במקום אחר. ויש עוד נקודה שאני רוצה להזכיר אותה. מה הגדר? מתי צריך תמיד להגיד? בגמרא יש, אותה גמרא, אותה עוד דף, אותה גמרא שם, אומרת שאם אפשר הדבר הזה לעשות אותו בשקט, מה טוב. לאו דווקא בפרסום. וכל כל המקרים שבהם כן יצאנו בפרסום, זה רק בחוסר ברירה, לא כברירת מחדל. ברירת המחדל לסגור את זה בשקט. ברירת המחדל לסגור את זה בשקט, בתנאי שאתה מפסיק את הפגיעה. לא שאתה, זאת אומרת, אם הפגיעה מתמשכת, אז כמו שאמרנו מקודם, זה החילול השם היותר גדול. למה זה החילול השם היותר גדול? כי כל מי שנפגע, מה הוא אומר? זו תורה. זו תורה. כן? ואני מצאתי, נפגע, והרבה אנשים שנפגעו מרבנים, לא, סיפור שלא פורסם. אישה אחת שנפגעה מרב, דווקא ציוני. לא ברמה של אונס, אבל ברמה של הטרדה. אמרה לעצמה, אם לרב מותר, אז גם לי מותר. אז היא הלכה וזינתה עם מישהו, חבר ילדות, ונאסרה על בעלה, והתגרשה, וזה הכל מתחיל מי, אם לא מותר, אז גם לי מותר. זה החילול השם הגדול, כאילו, נשברו אמות המידה, אמות המוסר, אז הכל פה שקר, אז הכל פה לא אמת בכלל. אז היום זה בדבר קטן, כבר חכמנו אמרו, כל מי שחוטא בסתר, מפרסמים אותו בגלוי. אין דבר כזה בסתר. היום זה בסתר, מחר זה בגלוי. ואני אגב, אני אומר את זה לכל מי שאני מתעסק איתו. דע לך חביבי, עכשיו זה בסתר, מחר זה לא בסתר, מחר זה בכותרות העיתונים. דיר בלק, תיזהר. אף אחד לא רוצה להגיע לכותרות העיתונים, ואם... אבל אני מספר לכם שזה נקודה. יש עוד נקודה מאוד משמעותית, שהיא התופעה של, אני אומר אותה בזהירות, ישבתי עם רחל ליכטנשטיין, שהיא מהמרכז לנפגעי כתות, בסיפור של סיפור אחר, לצערנו יש סיפורים. זה בושה לספר את זה, אני מתבייש שאני מספר את זה, אבל יש סיפורים, סיפורים שלא פורסמו. והיא אמרה לנו שיש לנו, יש 11 פרמטרים עולמיים, כן? להגדרת קאט בעולם, מה זה קאט? והם עובדים על פי ההגדרות האלה, ובהגדרות האלה יש... הרבה סממנים של קהילות, זאת אומרת, לפעמים קהילות נבנות במתכונת דומה לקאט. רק הרב שלנו, הרבנים האחרים הם לא בסדר, הרב הוא הכי גדול, הוא... אפשר, בסיפור של ברלנד זה ממש צועק. שם ההגדרה היא רק הוא, והוא כמו אלוהים. והוא מותר לו, ואין שום רב אחר. וכשאתה בא לבן אדם, אתה אומר לו, חביבי, יש פה בעיה, מבחינתו, מוטטת לו את כל העולם. מכיוון שמכתחילה בנו אותו על המציאות שזה צינור החיים היחידי שלך. אז אם אתה נוגע בצינור החיים היחידי שלו, גמרת. עכשיו, ברוך השם, לא בכל... אבל לפעמים יש קבוצות שזה, אולי אין להם את כל ה-11 סמני הקאט, אבל יש להם קצת מאלה, ולכן יש קצת סכנה בקהילות שמתנהלות בסמכותיות יתר, ובשלילת כל האחרים כדרך חינוכית. זה מסוכן. אני חייב לומר שאני... יכול לומר על
שניים מרבותיי, אחד זה היה הרב צבי יהודה זכרונו לברכה, שהיה מאוד נזהר שבישיבה במרכז הרב לא יהפכו אותו לסוג של אדמור וחסידות, מאוד נזהר, מאוד היה לו, והיה מדגיש את זה ומדבר על זה, ולמרות שבפועל הייתה איזושהי הערכה גדולה והערצה אולי אפילו, זה צמאון לשתות את דבריו, אבל ממש הוא התנהל ככה, ואני זוכר שגם אצל אבא עליו השלום, הוא כמה פעמים אמר, נזהר מאוד מה... הוא היה אומר, אני זוכר, אני לא פוסק הלכות. אני אומר, אז מה אתה עושה כל היום אם אתה לא, לא פוסק הלכות? כל היום הבית שלך זה תחנת רכבת. הוא אומר, לא, אני רק נותן עצות. רוצה, תעשה, לא רוצה, אל תעשה. לא רוצה, אל תעשה. אני, אין לי קהילה שלי. מי שרוצה, אני לא שייך לזה או לזה או לזה, אני... היה לו עבודה שלמה ליצור מצב שלא הייתי בצר חלילה, קאט, ממש לא. כי בקאט, מטבע הדברים, אלה קדושים וכל השאר, הם ערב רב או סיטרה אחרא או דברים מהסוג הזה, שהם, שזה מאפשר את השוב, את התלות הגדולה של חברי הקהילה הבאה. אני, מה שציינתי פה זה כמה דברים שהם עלולים להיות מסוכנים. אנחנו חייבים להבין, זאת אומרת, אנחנו חייבים לחנך לקדושה, לכל מה שהארגון הזה עושה, וכל הרבנים פה עושים. כי אנחנו לא רוצים לומר, וגם לא נכון לומר, שאם יש רב אחד שחטא, או יש שלושה רבנים שחטאו, אז כל הרבנים הם פסולים חלילה. צריכים למצוא את הנקודה הנכונה, את הדרך הנכונה, איך אתה כן מדריך לקדושה. כן יש סמכות של רב, כן הוא יכול לומר, וכן לא נוצר שום ממד של סכנה. האם אפשר לעשות שיהיה פרסום של הרבנים לציבור הצעיר יותר אומנם, אבל גם הציבור המבוגר יותר, באמת איך לבחור רב? זאת אומרת, יש הרבה תפיסה הפוכה בציבור, שדווקא אם יש רב שהוא כן אומר מה לעשות, והוא כן מתעסק בהכל, וכן יודע הרבה, הוא יותר טוב. כי מה, רב שנותן עצות, מה אתם, אני רוצה שיגידו לי מה לעשות, בשביל מה הוא רב? ודווקא הנטייה הזאת, שמה שהרב אומר שלא, רב שלא מתייעץ, או שלא מתחשב בדעות אחרות, במסורת אחרת, זה פתח ל, לא אומר שכולם זה בעיה, אבל זה פתח ל, אז השאלה אם אין אפשרות להוציא איזושהי הנהגה, אני לא יודע, אני לא מכיר דבר כזה לפחות, עשה לך, הבחירה של הרב, עשה לך הרב זה כולם יודעים שצריך, וכל אחד רוצה לעשות לו רב, אבל הכוונה של הרבנים, איך עושים רב? איך אני יכול לבחור לי רב, שלא יהיה מקום כזה שאפשר אחר כך ל... מה הגבולות האדומים? מה הגבולות האדומים של הרב שהוא מסוכן? נו, מה הרב אתה אומר? אני אוסיף לזה משפט, שהרב, התפקיד שלו זה לחנך, ואם הרב מחנך, גרוע, זה מין מעגל כזה... הוא המודל. בדיוק, הוא אומר להם איך לבחור רב. אז הרב שהוא בעייתי, הוא גם... זאת אומרת, זה... יש דבר... יש דבר אחד ש... יש דבר אחד ש... יש דבר אחד ש... על האנשים האחרים. לא כל אחד יכול להתחבר לגדולי ישראל. אין מה לעשות, כל אחד יש לו איזה קהילה, להתחבר לרב מבחינתו. רבי דורון. יש דבר אחד שאני חושב שזה אולי... הרב שאל אותי, אז אני אענה. רב לא יכול להיות מעל התורה. רב לא יכול להיות מעל התורה. אלא מה? אנחנו יודעים שעל ימין שהוא שמאל... שמעתם ברור. אלא מה? אנחנו יודעים שעל ימין שהוא שמאל, שהוא שמאל, שהוא ימין. צריך לדעת שזה רק גדול הדור. רק בית דין גדול של ירושלים. קודם כל רב לא יכול להיות מעל התורה, זה א' דה א', אין מה לדבר בכלל. זה הכי פשוט וזה טוב שאמרת. דבר שני, אני חושב, אם אתה מדבר על נורות אדומות, רב שפוסל אנשים אחרים, סכנת נפשות. זה הסכנה. מי שאומר, רק אני וכולם ערב רב, שם מרחם. וכולם שתרחה, שם מרחם. שם מרחם. זה ממש סימן הכר. או רב שהופכים אותו לסימני הערצת יתר. זה סכנה, סכנה גדולה. אלה שני הדברים, אני חושב שיש הרבה סימנים אחרים, רב שמנתק את האנשים מהסביבה הטבעית שלהם. זה סכנה גדולה. כן? יש הרבה סמנים, אבל אלה הסמנים הבולטים. אבל הבולט ביותר
זה רב שאומר, אני ואפסי עוד. שברגע שאתה את האמירה הזאת, זה הסכנה, אני חושב שזה זה הנורה האדומה הגדולה והחשובה ביותר. כן. בבקשה. הרבנים שעושים דברים ויכולים שהם לא בסדר, אבל השאלה שלי, האם יש גישה לאנשים שמתחברים לאותם רבנים? זאת אומרת, לאותם אנשים שהם חברי הקט, איך אתה יכול למנוע את זה, או להראות להם כאילו דרך אלטרנטיבית, כי הם אלה שנפגעים בסופו של דבר. הרב שעושה את מה שהוא עושה, יקבל את עונשו או לא יקבל את עונשו, אבל מי שנפגע זה אותם אנשים שהם באותה קט ומרחות, באותה קבוצה, או באותה קהילה. אז שאלה קשה באמת, איך מדברים עם חברי קט? כי כשאדם בתוך הקט, משהו לעשות, האם יש תשומת לב לדברים האלה, אם יש באמת מחקר או... אני שאלתי איך עושים את זה, באמת זה קשה מאוד, אבל שמעתי, שוב שמעתי את זה מרחל, היא אמרה, הדרך להוציא אדם, היא סיפרה לאחד מקאט מלב טהור, שזה אולי סמל של קאט, של טירוף של קאט, שלקחו אחת מחברות הקאט והשמיעו לה שירים מהתקופה שהיא לא הייתה בקאט, כן? לא אמרו לה משהו נגד הקאט, כי אז ממילא אתה הופך להיות עשית רעך באויב הערב רב, אלא עוררו אצלה בנפש מקום לפני, ואז המקום הבריא מתעורר, ואדם אומר, וואלה, כי הרבה יוצאים, מקאט הרבה יוצאים. זאת אומרת, אנשים בתוך קאט יוצאים, אבל הבעיה היא לא אלה שיצאו, אלה שיצאו, בסדר. אלה שלא יצאו. כן? איך מצליחים לגוע בהם? זאת הנקודה. שם זה לגוע בחלקים בריאים אצלהם בנפש, שהם מצליחים להאיר את החלקים האפלים שבנפש. אני אומר את זה, אבל אני בעצמי, אני אומר לכם דרשות, אני בפועל שמתמודד עכשיו עם סוגיות כאלה, זה לא, בכלל לא פשוט. כי גם אלה שנמצאים שבועים בתוך הקטע, אנשים האלה גם הנורמליים, לגמרי נראים אנשים מן היישוב, ורק יש להם איזושהי תלות כזאת, היא ממש תלות נפשית שקשה לשחרר אותה. והיא לשם שמיים כמובן, וכשזה לשם שמיים, אז בכלל אתה, מה, אתה בא נגד לשם שמיים, אתה שם ירחם. אני רק רוצה, אני אסכם את השיחה ולומר, יש, אני חושב שבשורה האחרונה, רמת הפגיעות המיניות בציבור הדתי הם בגדול הרבה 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 פחות מאשר בציבור הכללי שלא שומר על כללי מוסר, כללי צניעות, נגיעה, שתיית יין, כל השאר וחוף ים מעורב וכולי, הרבה הרבה פחות, אבל יש בצורת חיים של הציבור הדתי ובערכים מקומות שבהם אפשר להשתמש דווקא בנקודות החיוביות כדי ליצור סכנה ותלות וניצול, ואנחנו חייבים להיות ערים למקומות האלה ולעשות את העבודה. זה עבודה לפי דתי חיונית, היא חלק מתהליך הגאולה, את רוח הטומאה, האוויר מן הארץ. כל העבודה הזאת היא עבודה שבאמת לא לאפשר, כיוון שכולנו יודעים שמי שנפגע, הוא עלול להיות חלילה פוגע בעצמו. וזה דבר ידוע, וזה קורה. ולכן אם אנחנו מצליחים לעצור דבר כזה, זה הצלה. אם אנחנו לא מצליחים לעצור ואנחנו מבטרים, פוגע אחד יכול לפגוע בעשרות אנשים. יש פה אנשי מקצוע, אני אתן לכם דוגמאות, אני שמעתי פעם על פוגע אחד שפגע ב-123 ילדים. והילדים נפגעו ובאו וחיפו וחילו השם ונפתור את זה ונסגור את זה ודיברנו איתו ונדבר איתו והוא הבטיח לנו ושום דבר. 123 נפגעים, שזה, אני כל פעם שם את הציור הזה מול העיניים שלי כדי להבין, רמת סכנה, אסור לנו לוותר, להזכיר, זה דיני נפשות. פגיעה בבן אדם זה דיני נפשות. פגיעה מינית זה דיני נפשות. כי כאשר יקום איש הרי הרצחון נפש כאן, הדבר הזה, זה פשוט
רצח, על פי הלכה. ככה הלכה אומרת. הלכה אומרת, לכן זה יהיה רק בעלי עבור. ולכן חשיבות העצומה של מה שעושים פה, דבר עצום וחשוב, ואני מחזק, באתי בשביל זה מצפת במיוחד, תת יד. חזקו ואימצו.